ואני לא יכולה לעמוד בזה. הכל נקבע לי במלחמה. פתאום אני שומעת, בום, קיבלתי פה, את רואה הבאה? קפץ פה, קפץ לי פה, קפץ לי פה. כל האלה, כל הקירות, הכל נפלו. הבית נהרס. אני סובלת מאוד מאוד, אני סובלת. תראה כמה כדורים יש לי. אף אחד לא עוזר לי. אפילו הרווחה לא עוזר לי. אני מגיעה עד סוף החודש, אין לי כדורים הולך לי. מה אני אעשה, אשאר בלי תרופות? קשה לי, קר לי וזה. קר לי כמל דונר חומום קטן לחדר שלי בלילה, אני רועדת. רציתי גרביים. גרביים? ביקשת גרביים? מה זה? זה תאורה, ואם יש הפסקת חשמל, אז זה ידלק. פה גם. מה זה? אני על בית, תודה רבה. שיהיה לך חם, פנאים. ומה זה? את ממלאה את זה עם מים חמים. זה בקבוק. זה בקבוק. באמת חטשתי ללכת למתמרקחת לקנות. יהיו בריאים, אלוהים יתמור אתכם. תודה רבה, באמת.